טוב חברים, איזה כיף שחזרנו ליוטיוב. ממש בעוד רגע אתם תצפו בפרק השלישי של סטארלי יום אחד עונה אחת. ורגע לפני שתצפו בו אני רוצה להזכיר לכם שהתחלתי לחפש את הילדים הבאים שישתתפו בעונה 2 של סטארלי יום אחד. אז אם בך או בך שם בבית יש חלום ואתם רוצים שאני אגשים לכם אותו, כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט מאוד להירשם לערוץ יוטיוב שלי, להפעיל את הפעמון, לתת לייק לסרטון הזה ולהגיב בתגובות מה החלום שלכם. ואולי את או אתה תזכו להשתתף בעונה הבאה של סטארלי יום אחד. אז אפשר להתחיל בפרק. אה, להכין? אמא, מתי הופכים את החביתה? כשהיא כבר שרופה? או שהיא קצת לפני? לא נכון. ברוכים הבאים לסטארלי יום אחד, התוכנית החדשה שלי. תוכנית שבה אני לוקח אתכם והופך אתכם לכוכבים, זמרים, שחקנים, דוגמנים, בשלני, ואני דלדלרה. פרק של היום אנחנו נפגוש ילד סופר מוכשר שהחלום שלו להיות בשלן, אז תכירו את יונתן השף. רק הוא שלח לי אס-אמס ואני צריך לקרוא אותו עכשיו למישהו בלי ביצים על הידיים שיוציא את הטלפון. לא! אה, זה הסמרטוט. איפה, אפשר מגבת בבקשה? כדי שלא. היי בן, קוראים לי יונתן ואני בן 10 מהוד השרון. החלום שלי הוא להיות שף, שף אמיתי, כמו כל השפים הגדולים. פשוט תקרא את המכתב שלי בין כל המכתבים ותגשים לי את החלום בדיוק כמו שאתה מגשים את שלך. אתה הולך להיות שף. שיט, החביתה. זה מגיע סבבה. השניצלים. סתם, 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 יאללה בוא, עלה. טוב חברים, אתם כבר מכירים את הקונספט של הפורמט. יונתן רוצה להיות שף, אנחנו נביא לו את השפית הכי תותחית שיש, ג'קי אזולאי. תיתם את המנה שלו שהוא יכין ביחד עם... אנחנו צריכים לחשוב על מי הוא יכין איתה. ג'קי? היי, מה קורה? מדבר בנזיני. אני מצלם סדרת טלוויזיה עכשיו, והיום בפרק יש ילד שקוראים לו יונתן, שהחלום שלו זה להיות שף, והוא מעריץ אותך שרוף עלייך. מה הסיכוי שאנחנו מגיעים אלייך ומגישים לך מנה שהוא יבשל היום, ואת תשפטי אותך? מתי היום? אני יודע שזה לחוט, ובטח יש לך את העניינים שלך. בשמחה. אלופת עולם. רוצה גבינת עיזים? אני פה בחנות גבינות. גבינת עיזים? סתם, אני צוחק. יאללה, נתראה בערב, ג'קי, ביי. ביי. יש לנו את ג'קי, בי. מתקדמים. כל קשר ישיר ביני לבין בישול הוא מקרי בהחלט. אני לא יכול לעזור להכין מנה, לכן צריכים מישהו, צריכים איזה שף, אבל מישהו שהם ילדים. יש לי, גל זהבי. יש לו אינסטגרם אימאלה, הוא מבשל מטורף. גל זהבי זה גם רעיון טוב, הוא גם חבר. אני אתקשר. מה קורה אחי? אני מפיק ככה באיזושהי סדרה שאני בעצם לוקח בילדים ומגשים להם את החלומות. והיום יש לי ילד שהוא חולם להיות שף, ג'קי אזולאי, בא לטעום את המנה שלו ולתת לו ככה טיפים ודגשים, ואני צריך מישהו שיכין אותו לקראת המנה הזאת, לקראת ההכנה של המנה. רגע, אין בעיה, כל זה תלוי רק אם אני תואם את המנה בסוף. יאללה, נתראה, ביי אחי. כאילו הסדרה הזאת הולכת לי ממש ממש טוב, הולך לי באמת טוב. אני רוצה פשוט להגיד לו שהוא הולך להיות שף ענק, אז יאללה, בואו. שלום. אהלן. אמא? כן. אמא? תגיד ככה על הדרך, אתה יודע לבשל? מה אתה מבשל, נגיד? היי, אמא, מה קורה? מה נשמע? שלום. טוב, אז יאללה, שיהיה לך מלא בהצלחה, אני לאמא. סתם, יונתן, אני באתי בשבילך. אני באתי כדי להגשים לך חלום, אני שמעתי שאתה יודע לבשל. קוראים לי יונתן נפתלי, אני בן 11 וחצי, ואני מאוד השרון. אני יכולים להיות שף מגיל... בערך 4. הגנתי לך יום שלם, שיום של עשייה, יום שבו אתה בסוף היום הזה תגיש מנה לשפית מאוד מאוד מוכרת במערכת, שאתה כנראה מכיר אותה. וואלה, הלוואי שזה יהיה ג'קי אזולאי, תום אביב, אהרוני. זו הזדמנות שלך להראות גם לקהל בבית וגם לעצמך מה היכולות שלך. אז שנתחיל, תן מראש. יונתן, כמה זמן צריך להרבב? 5 דקות. כמה זמן אני כבר מהרבב? 5 שניות. תראה איזה חביתה אני מכין? אתה לא מבין בכלל, משהו מטורף. אני עושה ביצה, פותח את הקרום, ואז זה נשרף. מגניב. איך אני עד עכשיו?
סבבה? כן? כן. נמצא? נמצא. אני מוסיף סוכריות קצת למנה? לא. נהייתי עייף. אני מדמיין אותי בעוד 15 שנה, מעלה סרטונים ביוטיוב, סרטוני הדרכה, איך להכין בצק פסטה. סגור, סגור, אחי, סגור, אני בא לפתוח לך, אני בא לפתוח לך. מה קורה, אחי? זה הפתעה? כן, זה הפתעה. חמוד הצלם. חמוד נסיך. הוא בנוי? הוא נסיך. הוא מכין מנת פסטה, משהו מטורף, פטריות, קמעין, בשמנת, משהו מטורף, תראה את הידיים שלי, תראו את זה עם סינר. הוא בן 11. מה? החלום שלו זה להיות שף, והוא מעריץ אותך בטירוף. הוא לא יודע שאני פה. אני צריך ממך כמה טיפים, אני צריך שתכוון אותו, כי בערב הולכת לטעום את המנה שלו, ג'קי אזולאי. אולי אני הגנן של הבית. לא, הוא מכיר אותי, טוב. אני פה, שלום, מה שלומך? גל, שלום. מה קורה? בסדר. וואי, אז באתי להפתיע אותך, האמת, לעזור לך. כל הילד של התוכנית... אין לי מושג מה הולך כאן. אבל ילד בן 11 שמכין פסטה בעצמו, זה עוד לא ראיתי. המנה הכי טובה שהכנתי, פסטה שמנת פטריות. אני ממשיך אתכם כאן לבד, תמשיכו לבשל. אני הולך להתקשר למסעדה שאנחנו מגישים את המנה הערב. בהצלחה. סביץ' ומנת פטריות זה שני דברים שאני מאוד בטוח בהם, שאני מכין אותם. זה פשוט ללמוד. אוקיי, יש לנו פה פלפלים, בצל סגול, עגבניות שרי. אני מאוד מאוד אוהב להוסיף לסביץ'. איזשהו פרי אדרי כזה, תמיד מוסיף. קלמנטינה, אנחנו מגניב. אני למה לא צריך לעשות פילשת קלמנטינות? דיבור. זה מהמם. יש פה עוד איזה משהו מעניין בגינה, תספר לי. יש לך גם פה שאתה מגדל, יונתן? אולי אתה בן 25 כבר ואתה לא יודע את זה? מה שעשיתי בשביל להגשים את החלום שלי זה לעבוד כמעט כל יום במטבח. פה השארתי לך 4 צבעים יפים של פלפלים. את זה אני אחתוך גם לברונוואזים, ואת זה אני אתן לך לעבוד על האבוקדו. אני רוצה שתהיה לי מסעדה ירוקה. לא ירוקה צבע, ירוקה ידידותית לסביבה. אני מאוד פה למען הסביבה. כל דבר שאני יכול למנוע, עכשיו פלסטיק אין לנו בבית. וואו. פחות פלסטיק אין לנו בבית. אחי, אני מאוד מאוד תומך במה שאתה אומר, אחי. כיסאות ממוחזרים, קוד לבוש, רק בד ממוחזר מבקבוקים. קרקר, קצת חרדל, לשים מעל את הסביצ'ה, ומה לעשות הכי חשוב? תטעם לפני. תן לי חיבוק, אוהב אותך. תהנו מלא. חכו לשמור על השבת. יאי, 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 יאי. טוב חברים, ג'קי הגיע, המנות מוכנות, יונתן סופר מתרגש, קורא. מה נשמע, מה שלומך? יש כאן ילד שקוראים לו יונתן שבישל כל היום בשבילך מנה, אנחנו עכשיו נגיש לך אותה, את תגידי את הדעה שלך, הוא ייקח את זה איתו, בעזרת השם, יום אחד הוא יהיה שף בזכות הטיפים שלך. זהו, מוכן? מוכן. הכל בסדר? בהצלחה. יש לנו כאן פסטה שמנת פטריות, לצד סביץ' עם קרקרים, שילך מלא מלא בתיאבון, ואנחנו נדבר עוד מעט. אני מתרגשת שאני אתן לך, איזה חמוד. אני איתם עכשיו את המנה שלך, אז אם יהיה לי הערות אני אגיד לך. אבל כבר קלטת כי אני ממש אוהבת אגוזים. זה טיפ המלוח, והפסטה היא קצת עבה. אני חושבת שזה מה שהיו אומרים כאילו שפים. אני אוהבת שזה ככה בצאתי, ואני גם אוהבת שזה מלוח. אני כאילו, זה כאילו בדיוק בשבילי. אז אם נגיד אני שופטת עכשיו בלי להיות מקצועית, לי זה ממש ממש טעים. למה בחרת דווקא פסטה? מומי. אני עושה פסטה כבר בערך 3 חודשים, ורציתי אולי להתחיל לעשות סדנאות של זה. בגילך עשיתי רק דגים ארוכיים, אני חושבת, ומטבוחה. זה היה ממש ממש טעים. בטבעון. איזה דג זה? זה טונה אדומה. פה טיפה חסר מנה. אתה טועם? אז אני חושבת שאם היית טועם, אז היית יודע שפה... טעמתי בבית, אבל הוספתי פה קצת תבלינים ולא טעמתי. בן, תדר, מה העניין עם המלח? פעם שנייה היום שככה אני שומע באוזניי ככה מחר מצלמה ש... גם גל אמר לי לא תתך לבושל. אני אחראי לכל ענייני המלח, זה היה בגזרתי. אי אפשר לבקר אותו על זה. תקשיב, זה ממש ממש טעים, ואני גאה בך, כל הכבוד לך, בגיל כזה... בדיוק, זה רמה גבוהה לגיל שלך, זאת אומרת, לאן הוא תגיע. אני רוצה ככה שלקראת סיום, בשביל הקריירה שלך ובשביל דשת יום אחד אתה תהיה שף גדול, תתנו לו איזה שני טיפים, ככה של שפית שכבר עשתה דרך,
יאללה. איזה כיף. תמיד, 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 לא משנה לאן תגיע, תדע שיש לך עוד ללמוד. כשאנחנו תמיד יודעים שיש מה ללמוד, אז נשארת בנו איזושהי תנות. אני שמחתי ממש לבוא. חיים, איזה חמוד אתה, יואו, אימאלה. יאללה. יאללה. איזה כיף, שומעת, אחד החמודים. היה לי ממש כיף. שמחנו מאוד לארח אותך. הוא בא איתי. לא, הוא חוזר אחר לא, לא, אני בא איתך. לא, לא, לא. אני בא. ומי ישטוף כלים. ביי. תודה רבה, ביי. היה יום מדהים, אני רוצה להניק לך תעודה, שיהיה המון בהצלחה במשך הדרך. תודה. תודה רבה חמוד, תצליח. אז זה היה יונתן, יונתן נפתלי, שבעצם הפך להיות שף ליום אחד, ואנחנו ממשיכים במסע שלנו להגשים לכם את החלומות שלכם. בסוף אני זכיתי בכל הקופה. כן, אבל אתה צריך לשטוף כלים. אני צריך לשטוף את הכלים? כן, אחי, יאללה. רגע, נועם כאן, יונתן!